In the last century, astronomers questioned whether galaxies are distributed randomly in space, or if there is some type of structure in the universe. We now know that galaxies tend to live in clusters. They appear to link up with other clusters, strung together on a complex web of filaments or long chains. We can see this as we put color where the galaxies are clustered and see the connecting filaments between them. The dark areas are vast tracts of nearly empty space. Years ago, man saw the universe with new eyes. The way we thought and our world were both transformed. Much has happened since then. The universe has been newly measured. Planets, suns, and galaxies have been discovered. And the dark cosmos has become clearer to us. Today, we send satellites into space. Our eyes in space, they explore the invisible universe. They look back to the beginning of time. But there is still much we don't know. How did the world begin? How did the universe begin? Is there life quite near to us, perhaps? On this journey, we shall see what no one before us has seen. We shall understand what no one has known. Enjoy the newest planetarium show in the world. Travel with us to the edge of the universe. Thank you.
ברוכים הבאים לירח העתידי. בר קיימה, עצמאי, ראוי למגורים וכלכלי. מקור אנרגיה סולארית ודלק להיתוך. מושלם להצבת טלסקופים שצופים אל החלל החיצון. מקור של חומרי גלם לבנייה, שיגור ותדלוק של ספינות החלל בעתיד. בית למתיישבים הראשונים בעולם חדש. והלוויין המסור של כדור הארץ. בדרכם לירח הצליחו האסטרונאוטים על החללית אפולו 17 להשיג צילום נדיר של כדור הארץ, ובמרכזו אפריקה, מולדת האנושות. זו יבשת עתיקה. נהר הנילוס עדיין זורם צפונה אל הים התיכון, בדיוק באותו אופן בו זרם אליו בתקופה בה הוקמו הפירמידות בגיזה. ממזרח, ים סוף מתפצל ומקיף את סיני. כך הוא מפריד בין שתי יבשות, אסיה ואפריקה. הוא מפריד את מצרים מן המקומות המקודשים ליהדות, לנצרות ולאסלאם, אשר נותרו בארץ ישראל. נתיבי מסחר הסתרו פעם צפונה, מאזורים עשירי קטורת בקצהו הדרום מערבי של חצי האי ערב. שיירות הובילו מור ושרף אל חופו המזרחי של ים סוף, אל מעבר למפרץ עקבה וצפונה, עד לים המלח. אישים מפורסמים, ביניהם דוד המלך, הורדוס, ישו ויוחנן המטביל, התהלכו לחופי ים המלח. נביאי התנ"ך סיפרו על סדום ועמורה. המצרים השתמשו במינרלים ממימי ים המלח כדי לחנות מומיות. ואפילו אריסטו כתב על פלאי המים של ים המוות. תמונות שצולמו ב-1968 על ידי האסטרונאוטים שעל סיפון החללית אפולו מראות שים המלח מחולק לשני אגנים. האגן הצפוני גדול ועמוק, והאגן הדרומי קטן ורדוד יותר. ביניהם נמצאת מצדה. כיום, למעט בריכות השקיה, האגן הדרומי של ים המלח הולך ומתייבש, ומפלס המים באגן הצפוני יורד בכל שנה ב-33 סנטימטרים. בעוד ים המלח גובע, נעלמים איתו בהדרגה גם מאגרי מים תת-קרקעיים, מאגרים קדומים, שאולי כבר לא נוכל להצילם. על פי הברית החדשה, ישו הוטבל במקום בו נפגש נהר הירדן עם ים המלח. המלך הורדוס בנה את בית החורף שלו במצדה, ובני כת האיסיים כתבו את המגילות במערות של אורך חופו של ים המלח. כיום, המערכת האקולוגית העדינה, בנקודה הנמוכה ביותר על פני כדור הארץ, נמצאת בסכנה. היא שרדה במשך 5 מיליון שנים. אבל מה יישאר ממנה? לדורות הבאים. במעבורת החלל קולומביה ראה אלוף משנה אילן רמון את ים המלח נסחף מתחתיו. שם הייתה לו תקווה וחזון לעתיד. העולם נראה נפלא מלמעלה, כל כך שלב, כל כך נפלא ושברירי. מהחלל, העולם שלנו נראה כיחידה אחת ללא גבולות. אז בואו נקדם את השלום וניצור חיים טובים יותר לכל תושבי כדור הארץ. Of days gone by.